שאני אוהב מאוד חדוש, אבל אתה איך את לא אפנוח, אתה חסר. לא, בסגמן הקיצוי נזדיק. אני אקסגמן, אני אקסגמן על זה. לא, בסגמן הפור הזה. רבי יצחק, רבי יצחק בנדר. לא, אני אתו חיצטר. אין תיקנח, את היורצת זין, אנחנו בהסתנות. את גזוק תבזיך. גבי מקורב, שדגרוי סאויב די השם. עוד גם סגיח אותו זה. פשרת בסוף הזה. אפק זוג גם... אפק גן אחר צו רב שימשון ברסקי, רב שימשון יבא מרפון די בלבטים. עשה אחר בתור עובדי השם, היו שבדי כמנשן, עושה את זה גפירת, אבל בואי ידי כבי שבדס די כבג. אפק גן צו די שאלה שודס, אפק פרינגן אם די נכת הרעיין איך, זה נגן זה מעצב. משפט, נוח ראשון, תעשו גוון דייר שתי צבי חדושים הזה, נוח ראשון, זה חש מנקיס לבצייט, אותו זך גיחב צורי בברום ברב נחמד, דורות ניקלויז, מדיקבוץ אופים לי... אם זה גרב אברום, אותם גפיר את הפצבי תבי... הוא סגמי רוב דורות, נאום אני בין הבלבטי שלו? כן, זה בלבטי שמתו את זה, זה צבי קבוצה, זה כל מיני... בוס דנח קבוצה, בוס דו אויבדין, בוס רבשי בשם, בוס רבברום, בזמן זה דרי זכר. רב אברום, אתם מגיעים למוש להנוג, ואז אתם מזוג לגבי ארבת למשל, יו. אז גיוון די אויבדי השם, ואז ארבת ובן ארבת. ארבת נישטון, זה מסיידר. פדין אין דור דורטן, זה אין אור אמן. אין כאוף ינבט, נישדור. נמחת, אין עד הקוצק שרפקייט. אפילו תקע אחרי זה, אני גיוון אפילו מקורום, אפילו פוי לישה. רב שימשון עסק, מנשי כמפקר, זה יהיה מסוד אבי כרוב שויז פונטוג. מגיעה ארבת אחת מגיעה, אתה שויז, קביעה את בלטוירי, מתסבויד את זה. רב אברום ברב נחמן, אתם גפיר תפווג, אז על טרפם, אז איך עשות אבויד את זה, וסגימי רוח לסדיק אבויד את זה. בין המלמד, אתם הרנגיטוני, כל מיני אבויד את זה. אז אני אשתווג עם פונטוירים מתפילו, בפונדס פינגון זה היינה בלך רייז עם פרנוסה. את גזוק אתם איתם המול גפרק, בסתה נשקי מלכי קר או נשקי פליישי קר. פונדי עובדים בסתה אבק, צדי בלבטם בסתה נשטנגי כימן. אתם גזוק אתם בסתה בין השמוש, אז זה רבי יויסית מנהם גירופים. ואני אמרתי, יו, אמס, אז עבדם וק מגפיר את רב אברום. רב אברום נשקי בן הזה. רב אברום עלין כשלעץ בגבין זר הגוי בן המן, שובר. פול דספינג אתה גאה, זה אין הנוגס והמנש וזה מן גפול. גיברק, גיברק למושל, הנוגף הוא רב אברום, אתם עמול גפרק, אז הוא זך אובזונג אין גנצף אני פסה ארבט. אתם אברום רמנח מגזוק. אוי בדו גפין סכין, אז זה המדריג, אז זה הרוגוש. אז זה הביא המנש, פסד גטרוף מיצטר, אפס פונגולד. נעלת עיניין, ארבט נויס ארבט נוצא רויס נמן, גולד פנדיפס, כדי זה עובר רייך. אז זה הסורט מנש. ווס טוטה בנברת הונגריק. אסט נשא. אסט. הרליף צודי מסן, החפת ביס ונגיד גלייך צריק צודי ארבט. איב דו ביסט, אז זה הסורט מנש. כסת היגין, נור צוטוי רעבוי דה, און ארבט. בן רב אברום נויח. בן המיושב דיקמן שניזח. דוס אליין, זוג רבי יוצא, בן רב אברום נויח. סם גיבור גבורן דייר של צווי קינדר. רב. ברבי יוצא בנדר. אותו יגיע מנומן. נחמן. יגיע מנומן. צווי תקין, פגס ואת גייסי, אוסי, פגס את הנומן. נובה דריטן קין, תרגע מהנומן וזה אינטרט, אברום לא יח. רבי יצחק אופל עוד הצל, וחוזגר את עולם הפורמול. וניכבוד גיוון גיוויסט, אז מהנטרט הלב שני, שאולי תחגן דאר שתזח מטרץ. כיבוד אהב. יש גיבוס, אז אינטרט יש נפטר, תרגע מהנומן, נחמן. אין, תמברסת, כל זאת, נחמן, זיך את דאר שתח נחמן, תרט, מה זה ידע רב שמולי גוון אפס לנדוש? הוא אומר, אברן, גוון, בדי ענות, איכת. מה זה ידע רב שמולי שפיר, אז גיבור גוון דאר שתקין, גוון היוסם,
מה מגוון אלמונה שלהם מיצחוק. מה מצטער גיבות מזוגי מנום שלהם מיצחוק. אתה מה אחלה מן, אז אגיד בידה. אמבר, אל תנא מגמית לשאת גגם בידה. נחמה שלהם מיצחוק. דימה מאתגרת נחמן, אז תגיחה לשטוף עם פלאץ, בדם בריס. עשיתי שגיבוס, אז תגיד, מתגלי, חוב גיחה, פני הרי שלמית. אנדרו גבול זוגה, דגים מור נחמן, אחת המויס וגיבל. אז גבול גם נחמן שלמי יצרוק. אז בצ'נגירת, כן, נהם, עוד שכיבודה. מי זה ידי רב שמול, אתה גם צולם גיטון השתת לסמרפאי זין, את מיטרס אמור גזק. אמור גם על זוג אפילו ריטוי לזין, איסור עם אדמס נפש או מזרח. פויגים גבלים, כיבודי. חביבי צריך גיוון, זה המיוש של דיקנדר. יש גיבוס? את תלמוש לה, אפילו בן הזן קלופין, אוקראינים, תפריד הצד, יו? את החל קלוף, אופו פוילים, כדי אונקומן אופו אוקראינה, אולי תשכן צריך פור. יצא זה אינטט את גורם יש גיבוס. את גשיק את הבריף הזה אינטט. אינטט, זו סביסן, אז החלב, מורגפין זה אחדו עם אומן, אז אינטט את צריך גשיק את הבריף, זה יורף השאר אופו לש. תוך רזזך, כלי סומיה, עוד מודיע זין. אחרי גזבר גמר, כן, יש צריך גן אפילו. בסוף למה זה גזבר גמר, זה יצר גירתי, ואתה גמר, עוד מוץ על מי, אין ברוד יותר גאה, זה עושה זה בסך. זה הפרייה, גמר, דיינו את ישראל, אנחנו לא גטרופים. הוא יצריך קצת גטרופים אתם הפורמור. אבל פניה לצן ברידה, כן, יש גיבלים, מה זה נגר גמר בדישוי? הוא יצריך כגיבלים. אז אני תת את גאה תגמס נפש. אתם צריך ישים מהבריף הזה, אני תת את גקלרת, רוסלנד. סטוי זוג תזיב בפסף שפה פלגים אופן דיידישקייט. אתם מגישים מהבריב, אז תו צריך דורת נינומן. אז אתם בוא זול ירדו זוג, רבי צריך את הסרופ, רבי את הרופלג מזיין שפרח. בוא זול ירדו זוג, חווייס נשתבו ירגפין זך. יחקלר אז ירבין נגן עדן, נשתוב די ולד. ונעליק אתם הרופל, זקוק את הישומה, סגן אלו, ראש השונה. סנדד ברי? אה? שקצת הייתה, אתה רביביצה קודם צייל, ועושה את השקפה הזה הייתה בן. אתה מרוגי לקטעתי, הוא בסדורת נצח גיטון. אתה אביס לברת, אתה פובי את הרוברגן, ואתה זה נטרוף מנשן, ואני יקום לצער ערב ראשון, ואיני הפעלת אופן צוויתן, ומקושצח, ומזח מחבק, וממחת בירקה שחיונו, ומגוי סרבוני, מתפושת המנשן, זה כבר רמות חסוק על עובר, מתפושת הידן, תחייף לזח צוזמן, כן, אז זה, הבריב עושה לי כתם הרוב דיגנצו, דעבו ידעס השם, עושה צריך עם כלוי, עושה צריך ברנציה. אז זה כזה נטעת את צריך שעים הבריא, ובזה, ונחברוי, כתם. נתחתי גם שטר, כמי שצפם בכיבו דעת. יש גאה דיסור את הנוגף, ונה שרף קייט. זה על המוגבל מיושב לי. לעשות צוגי ברינקט. אז רבי ויצחוק, כי גיוון בוט נקלויז. אתה כנישת על הדריו, אבל עד שהאונדר על מיור נורדם תכנס אני גאה שם. אבל אתה גבוהים את הטפליק, איך אתה רואה, הוא מנח מן הגיוון, הוא מנח מן גירת שידוחים. הוא מנח מן גירת שידוחים. הוא מנח מן גירת שידוחים. אתה מנח מן גירת שידוחים, זה אין פסע שידר, הוא מנח מן גירת, אתה איש גבול. הוא מנח מן גירת שידוחים, פרבוס אביל, נשק את הפסקירך. לא סיבן להסבן? אין לפעמים צריך אליי, תראה שתה. נגרד דם שידך, כמו צריך באום ברם, צריך באום נח ואתם דצים. זה כתר הם הרות הר לך תכתר, נגרד צפק לשפוך איפה רבן קיבליצ'ר. היו הרום, יגיבור מימור בהם הכיס. הגעת... עבורי ששון, את הגעת השרף כתר משמעות. זה כמו ממעקים. דבריס את גידה ונצום גידה לי. גידה ונצום גידה לי. פוסטוטמה. הגיפון, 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 הגיפון קיבליץ' זה הגיע. הגיפון אינו מה, את גימחת השליח. אבדו, בריזו דורזן? יו. אבל הטונגי יוגד לך צריך, פצריק זה גיפון. לא, הטונגי יוגד לך. אין מוציא, בבריזו דורנגו יוגד? יו. אה, אני חושב. אבל, לכתחיל את הגימחת השליח, כמו זה תומת אשתון יוגד, זה ממחת בבריזו דורנגו. כעד, זה... מי יכול לשלו להם כמו יסוד? יו, סדרה זה דעת. מה זה ידר שמול שפיר את הזה יגימח תכת ונפור אוף מירון? יש ספקד לשפירה, אני שגימה בר בריס. סתם זה ימצא גם ירשלים? פור אוף מירון. ונגן בריס. אה? ויש השון? שון עלי. יו. נגיד פור אוף מירון. נגיד פור אוף מירון, צלם קיבוץ. נראה לו תמון גפרו בבלוזייד, מתווגל, אינו מה. יו, ריכטיק. ויש השון. חלטה שנדבר סנדרטן.
bin auch nicht der Gedanken zu machen, dass ich dir. Aber wie alle? מרד פור רב לוי יצחק בנדר זכוסו יוגן עלינו זכרנו לברוכה גדנג בשעס בנדר יוצאת רמו אומר נחמן חנקה דה יוצאת נפקי בו היי דה פיפת חנקה לך פיפת חנקה לך חופחס חופחס כיסלט חופטס ערב השחוידש יקום מן על המול בין חנניה יש חנניה פתחיה פתחיה נפתח גרונדיו פתחיה אבידן אפלק תל יוצאת מברינגן סך essen, trinken, Latkes, probiert machen, Matzer, Litzer, will reden, für Rabbi Mummer, Rabbi Nachman. Das ist Rabbi Mummer, Rabbi Nachman, will das nicht mehr so reden, finde. Rabbi Mummer, Rabbi Nachman, will das lernen, hat teure Likite Maran, wenn... Das hat schon gerät. Also jetzt hat er alles gehabt. Morgen in der Früh, wer sie will, in deiner Sude, in Breslau, in der Schule, noch versiegen. Kabitze, Gott, eine von den Talmidim, seine, das heißt, Judah Histmann. Judah. Aber kann, was er gewinnt, der Kurs von Yitzchak, was er erst der Jung, er will mal ein Kind noch. Judah Istmann hat ausgegeben das Zerret von dieses Beudedus. Movie, ah, Istmann. Istmann, Istmann, ja. Mendel kann er sehr gut. Ist er Talmid von Yitzchak? Er ist ein Talmid von Yitzchak, Talmid Movie. Wow, Yitzchak hat immer so eine Karte gewinnt, das auch Geld gegeben für die Presse oder Schule. Ja, das auch, was auch größer Geld. Wie sein? Gibt das auch Sachen für... Das ist ein Serret von Bondes. Ein schönes Serret. Ich ziehe es. Ich mache ein Serret auf Simche, ein Serret auf noch Sachen, die ganze Sidra. Judah Istmann. Das kann ich morgen sein. Ist morgen in der Schule, Breslauer Schule, noch für Sikten, macht er Assude. Wer geht reden? Ja, hat mir gebeten, ich komme reden, blin reden. Ihr geht reden, wisst ihr schon? Ja, wir reden am Proberat der Röche, auf Rabbi Yitzchak. Morgen in der Früh, in Breslauer Schule, in die Keule, noch für Sikten, jetzt sein. Ah, du. Rabbi Yitzchak, in dem ist er gewesen, eine Feier. In dem ist er gewesen. Gleicher Mensch. Ich habe mich gekannt, wie viele Jungen, nicht gar keine Sache Jungen. Ich habe gerade bei mir gewöhnt, also ich habe die Ike gefunden bei den 16 Jungen. Aber einer hat mir gesagt, der größte Mal hat mir einer gesagt, ich bin ein sehr größer, sehr mit Soldat. Er gewiss pünktlich, wenn er kommt, wenn er geht, die Schuhe, 5 und 6. Er gewinnt, kommt bei Ayeke. Sehr mit Soldat, Ayeke, also so ein Sort. Rabbi Sido Shieber Rubinstein. Er gewinnt eine von den Menschen, die er mit geführt hat. Er hat noch einen Reden. Ja, ich muss in Amerika, ich kann reden. Ha? Ja, sagt er, eine von den meisten, sagt er, als Rabbi Rubinstein hat auch gerettet, er soll kommen, zur Zeit, und nicht verspätigt, bis nach 2 Minuten. Das ist allemal für die Kommen, für die Augen, nicht mehr, für die Treppe, Rabbi Rubinstein hat verspätigt 2 Minuten, Rabbi Rubinstein schenkt mir mal die Treppe rauf. Er geht auch und sagt, Shieber, als er mefaked, ist der schön nicht sein. Äpfscher, Azelna. Sucht er auch gleich in der Zeit, wenn er rennt, wenn er ein bisschen snell ist, dann sucht er natürlich mit, dann sucht er nicht. Ich hab hier gedacht, ich bin gefahren, ich ging mit dem Asach mal, letzte paar Jahre, bin er geschlafen bei Mechten Stur, ich ging mit dem, letzte Kuf der Mama, ich gewinne, weil er gewinne, ich bin sehr krank, ich dachte, ich sag mit Appen sein, ich sag Sachen. Aber er gewinne auch viel gesund. Er pflegt ohne Birkas, ohne dem Davinen, bei Alois HaShachar, ohne dem Davinen. Ja, Birkas HaShachar, ich denke, Birkas HaTeure, der Teure, der Pfarr, der Pachzos. Birkas HaShachar, ohne dem Stub, mit Korbonnes. Ja, und so ein Birkas HaShachar bei Chatzois, ne? Ja, sicher. Hätte gesagt später. Ja, Birkas HaShachar, der gesagt, bei Alois HaShachar. Andere sagen, dass ich bei Chatzois, die alle Brochus von Birkas HaShachar. Das ist Birkas HaTeure? Nein, Birkas HaTeure sicher. Ah, das ist nicht welche Klöre bin ich bei anders, was zu sagen. Andere sind, andere sind. Leute, das ist ein Rassage, das ist ein Rassage. Rassage, ja. Mehr als Apika Bolle, wenn ich jetzt sage. Ich habe ein Reus gehen nachher in Mikve. Und kiemat auf demselben, als dem Kind treffen, kommen in die Plätze, alle Tag. Da galten da, Parshas Atomi, Parshas Akteres. Wie sie Mikve. Ich komme in die Breslauer Schule, hat er schon gehalten, bei Heudu. Und mit der Rollen noch stangen zu damit, da schon irgendwie mal und aus gekriegt mit allem mal. Er soll kennen entfern um mit weil et galt allem mal später. Aber hat das ausgestellt, also seine Sache schaffen so ein Bems ja, nicht beim Zaperik. Ja, schon gewesen auf. Weil der Karl schon gewesen
sie gewinnen dem als echt Millionen von, sie gewinnen Millionen von Mischneis, was Rebbe Mechel Dolfmann fliegt vorlernen von der Zibur. In die Nekude, was wir reden darum, also ich fiel da in Teres am Achzayim, auf Ufstein Chatzois, מה שאוב הרעין, כי כבר נשרה ביס מקדושנו, ונדף אופתי חצוי, זווין אינו פחום ביס המקדוש, ונדם יזרב לבי צחוק בן דגיוון אינה פון דחידוש בלי. ברד פון דם טוק, פתם יורצה את זיינם, עם בין המצורים, דף פון עשרה אינם אינם קופ, ונדם יזה גיוון הגרויס החידוש. אפלק נשמר וטר זיין, טוק תגלך, נחת בנחת, פון בנער גיבן א מקורף צו ברסלר ביז ממש די לצטע די לצטע טאג זאל און זמאן גיבן בקויחול קומ חצו איז לילו קוף גשטן קי גיבור קארי יא די נמיי בש גיבן יום מוס די קען זאל אויף ביזן דפרי זיבן יום מוס צח צוגי לך צח שפט צרי קומ שאנחנו מפארטו דאס אפט דאס פרובים אויסלאנד שטייט פון יאבץ שטייט פון די יארס דבא של יורצט פון הצדיק היסטוירוסוי, אפקר לקויל. אתן לך מחר בזה אצלו. אפקט על המולזון בדי שיעורים. על פי שני מיידים יוקום דובו, דגנצה רבן זך, סגיבויית, אופצווי יסוידס. חצויס, מתיסבוידדס. חצויס, מתישב הדאס. אפקטה בצווי יצס, פן איפשטי נמיתן דנחת, זך מיישב זה עם דם דס, אם נשנו בוסיבה דמחן הער לחריד בישז דס בקיים זה עם דצווי יצס. ודוסה דאי בדרן דם גן צפיר עם צוון צקשור בן. וסעזך את צווי יצס וסדרי טיבה דמנשני גן המנשו זוי חזי. אפק נשגי מתכחוך מה, סבאים יגיבן, אפק דם ונמי רבר זמן, אופן וג, אפק תשנאי נקריש משל עמיתו, Nein, ja, in die Bett gleich. Breslauf machen die drei Wochen auch Chatzois, machen sie... Ja, das ist ja. Piri, ja, Piri so. Fahre ich auf Chassene gehabt, hat er mir gesagt, ich hätte gegeben mal Druche. Hat mir gebrät nach Seif, Asi der Eure Mitzion, da muss ich wenn es die Dure im Eure Mitzion. Mit dem Sest. Gleich noch Mairiv steht Krishma mit Birka Samapil. In Schiel. Ich darf in Mairiv waren Zeit, gleich nach Meirev zum Krishma Shalamit und Birka Samapil ist der Emke bin ich die besungen für die Weib. So ich habe Reblei Witzig, ich kann nicht tun, ich kann nicht tun, wenn ich renne mit meinem Weib. Oh, die Geist mit Chochmes. Die Geist mit Chochmes. Ich bin stark bei sich. Was ist das? Nein, Krishma, sag Birka Samapil und leg sich schlafen. Ich bin gerecht, ich gehe mit Chochmes, ich verliere, ich stehe nicht so, ich stehe nicht so, ich gehe vor Tag. Hey, geh, also, du hast dich aber wieder so schön. Also ich tue es nicht, dass ich mich nicht von seiner Werte, ich bin alle mal. Adi, kennst nicht, du neppe, sag ich, kenn nicht. Dreh nicht, und sei nicht mehr schaun, mit dem Reben, sag, weil die kennst nicht. Sag ich, kenn nicht, ich bin nicht beseitigt. Dem Reben Sach bleibt dem Reben Sach. Dem Reben Sach ist gebeult auf Ifstein alle Nacht Chatzois. Sach legen schlafen in Ifstein. Er fängt sagen, der was sie steht auf Chatzois, nicht der was sie ist auf Bachzois. Der was sie legt sich schlafen. Und er brecht dem Schlaf. Und er steht auf Chatzois. Du hast allein nicht ein Reach von Gdisha Sabris. Das macht nicht von Gdisha Sabris, aber es ist ein Reach von Gdisha Sabris. Wenn ein Mensch schlaft, und er brecht dem Schlaf. הטי וששני, הברך, תגיד, תגיע רוב פומבית, הברך דינך תוף צווי אלבה, סלני שנעריח מקדוש הסבריס. יש לי עשר דקון ברכן, תשבור רכן. לא, תשבור רכן, ברכן די עשר, ברכן די סתרה אחר. איש ובדז, זו ספלקטר על מזון, איש ובדז, איש ובדז. אפילו נשרופי נסבוי דבס. כמעט את השגירת פון איזבוידנס. מי שוודס. מי שוודס. מי שוודס. מי שוודס. מי שוודס. מי שוודס. אני אגנת את פן, לא נשגזוק דר. את השגירוף מי שוודס. ראי לי כרבת אין זיבה גילוס, גרינגה, איצה. זה גבוס את הרבה גמחת הזה שוור. ונגעת הגיט הרבן, מה גרינגה רבן, מה תצל שוור גמחת דם לבן. את המישך, המישך באין זה לב. אז הרבה בוסה מישצח באין זה לב.
אביל מזלגי מעריק, מזלגי מעריק אביסל דם בית, אביסל להריק דם טיש, ידע זך שצפור המייס הסגי מעריק, נמון זינג תניג, אביל מזלגי מעריק, ידע זך זה עם מסעדר, מי שצריך אינם לב, אבל בוס מחתר הזה שווה, תראה בתניש גמח כשווה כת, הגעים אינם פגרים גבי, בוס הזה שווה, לייק זך פרי, לייק קריש משל עמיתו, לייק זך פרי, זה כתסטוף ופילף מתעל בשור, אסממי לי אפשר חצויס, כן, זה ז'יינו ביזן הפרי. כן, זה ביזן הפרי. הרייך אפם תוירה, תפילה, נוח בסך. דאבן המסיק, זה גמיין המודק. שאני לא יודע מה זה המציא, יש דאבן הכבסיק. שבס, אני צריך את מייק, זה למול דאבן, צווית מיניה, לא תאיכת. אתה גדם מסיק, שחריס, אבל צריך צולג עם ברס לשול, ורט אופן צווית מיניה, כדי מחז עם צווית מיניה, תרדות גט, שאין... קריאס התוירה, מתמוסף, סיפורי מייסייס. דין נקודה, דין נקודה, פונה ישרס, פונה תמימס, פוניש משנה זין, פוניש מעקם זין. חסידים איזה הרבה נשגבין, אז אבוי דה חצויס. ברס לא איזה די מאוס, נו. אנחנו מנות מזוק, איקרו אבוי דה של איש הישראלי בחוירה, ואני אוקראינה נשתו כחצויס בקיץ. אנחנו משית תאידו, חזי ביד הזויר, חזי ביד הרשש, זה כשר נוח צייס הכרחובים. דורות נשתו, שתוקים בקיץ, יש שתוקי חצי סלילה. קיץ, נשדו ככה צויס. שתו ככה צויס. מוס מאחתמם? שתו. נשדו ככה צויס. ספר עלו יש השחר, זה הביס. זה מספיק. לא, ספר עלו יש השחר, זה נשתו. שתי טובה היום, וסיק. עלו יש השחר, וסיק, נסיק. מחת שקטי ככה צויס. שתו כתי ככה צויס. אבל דרי כזה, דרי בדלו שפר המנחמן, נקוד אמר הנכת. איקר אבוידה של איש ישראלי בחצויס, בחוירף. לא קום בחצויס. נצרוי לדור בקיץ, בחוירף. צוות נמשך צווי שור. ביטש גזן עובר בלי ביצוק, אז הגענו בפלדה מאחיס, בואי לדעס. זה אוהב דה השם, בפלדה פלינג זה גם. את כמה שגרו אחר כאן? כמה נשתו? כמה נשתו? נשתו. צריך גדרית, נשתו, בדגת תעצים, את פרמח, נפגי לי קויסל. עם קויסל פלג תמיד גם את התהיל, עם את התיק נעקלות. כמו מול גפרק, אל ביצוק, חוב גזן, אז איפה תוס נשתו, פרמוס גאיתם את התהיל. כיף. אה? שאנש ואין אסייפה מגניב לוח שלהם קדוש יא, בגלל אתם, אני קודם על שתי תלושם, זו מחן דוון אלם די אסן ביך מיין הפלק ידן, זו תוק זו מדי תיק נרקו יא, אבל דין קויס לפקר נשון די תיק רולי שתי תלושם, שתי תלושם, קודם על רבי זוק, זו דוון אלם די אסן תויר, תויר אפן די סבוי לדוס מצווית מחיליק, עם תויר יוד יוד א' דבר את יובל, ראש הטייבס, וייצא יצחוק, נוסוח בסודה, וזה אז עשות לו שנה, ונאמנש, מרחתיס בוידדוס, דהיינו, כל מה שסומוך אל האודום, כגוין אכילוסוי ושטיוסוי וכיוצא. נקיך, אכילוסוי ושטיוסוי, מה חנות נסבויס? הכשהוא בסודה, שזה סומוך להם ביוסר. אבל אומר רב נחמן, דרב זיין, אפקטרויס גיין, אוף. סך כמו גם צבוך, אז זה כתוב זה שוור, זה ברן קיבליצ'ר. אתה רואה איזה מוצא שעה בזונטיק אין הפרי, צריכו מן דורשטיק פרייטיק. גם צבוך, אתה גם צזק. ארט הברית, אתה גם צזק בצפורים, ונתגידים למייבר שלו. ומי צריך גבין הרם בסוף. כארבט, פרינק פרמוסה אין שטוב, ובין הגויסה בעלי סורים, אז הם גשתוב על הקינדר כמעט בחיים. נוראים תוכתר אתלי גיבלים, רמות חלסקרס, אבל על הקינדה זה נגיד שתורם בחייל. הוא סיפשט פעקב בדרך חסידים הקדוש. בת. הוא סיפשט פעקב פשט בדרוב חסידים הקדוש. זה נגיד חצויס. רבי ביצוק הפלקטרץ. רבי ביצוק עוד גישרינג אוף דם פייר. גישרינג אוף דם. פייר. איניש לדוס, חס. אז זה רייס, נויס, דם תויר עשה בל שם. זה זוג נעס, איניש גיבים בד יחסידים חצויס. זה זוג נעס, איך וייס, אז איך מגיבים עם משבוש. ועדם שיל פין בל שם טובות מפמחת, גלייך נוח מהי ריב די שיל, אם מיתוס גהפן בחצויס. איס איס גבין אי מיניין, וסיקן. וסיקן. מיתוס פמחת. אז זה קיק תריינת, אז זה רבלי מלך מליג'נסק. זה כתבדי גם צריך סידי שבל קיק תרויס רבלי מלך. את יש בקאבל גבין כמנט שנור פון חצויס. ביס חצויס זה כתריז הצייטס מגיית שלופן. אז זה כתרסח מוצב לזוג קיק תריין, וז רב צבי הירש מזי די צ'ויב, השר ביס הזויה, ששרייק דוטנין די בדי הנוגס, אוו, עבוד תסייף אסור מרע, אוו, וז דורות נטוטה ואין חצוי, סקר טיבר אבל, רבי צגי מנש. איזה השתמש?
חסידים, המגעת הצבאית הנוגה, זה מקרב... המין קאצ'ו, זה מין קאצ'ו, המין קאצ'ו לא אמר שזה לעבוד איש בצינה, זה לא מפרס. הוא לא רצה שיגיד לך צויס. הייתי קבל את זה אנדוש גיבור... אז יתראה כוח מטורך נשגלוס, זאת אומרת, זה חסידים המשלו... צידה, זה זכי גימור, את הרב ריטר סטר חבייס, מרזק יואר... הוא היה לו רק תלמוד אחד שהתפלל מאוחר, הרמך לזלות שלו. אבל זה לא שלו, בכלל תגיד אנדוש גיבור שפה. אבל ניש אוכל, אבל זה זוג נעצור תקל, אבל... אגד מחלויקס תקל זוג, זה מלכך מבוא. זה די סוכת. זה מכס לא תשובה, שגד מחלויקס. אני יודע, בלטנית וזה. אבל הוא סידה ברנקטר. סידה ברנקטר. סידה ברנקטר. אין, אתם, מי אתה חשבת כאילו פיוטי? מי, דאי כבוא... נאי, נותק, זה פבוא סדציה, אבל... אבל דמגיץ' אני זוג, שעבוד אפריך... נשאר בשלו, אבל היה לו הרבה חוק. זה זוג, אבל אני תלתן עם נשמע. נשאר בשלו, בהיסטר. אולי ביצחק בן דפק זוג נעזר סוט לושן. וזדגרוי זה צדיקים, דף מוב מחצויס, מתסבוידדוס, אוף זירי הסוגס, אוף רוח הקוידש. דף מירו סום ופונזר את טיילס. כדי מירזון להרויס גפונונזר יצרורס, פונונזר את טיילס. דף מי רוב דם חצויס וזה מוס גדף פדי גרוי סבוי דדוס יש לו תקע דיברסל ושפיר זך ודם חצויס ודי סבוי דדוס אז איבי מזפשע גרוי סבן כמי נחמין יש מזל זה נקן אבל זה פסע זה עברת ואז מזוג בה דיברסל וחסידים ואז דף כמי נפונה מקובל ואז שתי תוף חצויס ופנה ברסל ואז שתי תוף חצויס ופנה שזה בדי בקובולים יזדו עריכת תיקון חצות אף עברית איסטי הסופלו של הקודש ופרב את החצוס ואני ברסל ופרוות בנשקי חצויס. וצריך להפעיל לנשקי זה תופן ברירות הסך מאוד. ותשגילי תקיני פר אופן קופ. משתה לו מסגטון, אין סכו מסגטון, ותשגימה אך דיזה. מתגימי תופו חום, מתגימי תופן דמי כדם חום. רב נח, מבריק תליקותי מהרן. יש לזה זה, הוא נח משוי פתלות, רבי. תליקותי מהרן, דרם צטוירת. אור מצווי. יו, הדריקי, הדריקי, עתיק מחצויס, הגדרי לי כרבי, אומר, שעל ידי אמיר הסתיק מחצויס, יכולים לפרש, זיכוסויס, כל אשר הם לבוא וכמל די איזבוידדוס, כי מסתומה, אינו עם רמחצויס על אובר. היקר אמיר אז חצויס מה שנעשה אך שומעים מאוד אום בזמן אז עשו עוד חצויס עוד נגיזוק את אז עשו עוד גדיין המקובל ונשאית את חצויס זוקת אה רבו הנה שלא אילו נוח נאין מן שזו נזיים את מי ברינק מן די גאולה אלף כמונס מטה לתיקונים לברסל ושתית את חצויס זוקת רבו הנה שלא אילו מסיז הנס הסינודו הנה ומיר נוח נאין מן שווימיר עוד קיימון משיח נשגיקו ביידה שתי נבחצויס, ביידה ואין נבחום, אבא סביטה זה אנדה סוטקו. כמי נשאר אחד ושלום, מזל לזה, כמי נאולבורגן, דארגושה. אני רט פרו בלי ביצוק בנדר, אין בנחת. דין נקודה עליין, את זין זיכר לילו נשמוסוין. ידע ראינו לפוביר, מקאבל הנובזיך, מוסמר מכן. בפרט עשי תקפים בין המצורים, אני אשתה גיבור, אני תקפים בין המצורים. זה מיתן, ירשת את רייצן תקפים בין המצורים. ראי נמד דם כויח, וטרחת נופכו בסמיגדוש, ששווה זיינר עבור תכת, וספתה מולזון, מה נפשך? אסיפל דירה בסמיגדוש, ווס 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 יודו ושם בסדר, יודה לו איפוף כמש אין טאנסון, אסיפל דיר נשכים בסמיגדוש, ווס זיצטר, וי גייטוס, ותזון על המול דם גדיים, ידע יומטב, איזה שוירש, הפגן סיור, ידע יומטב, זמם שחפשה כויח הפגן סיור, בין המצורים ידע שוירש פון די אבי לספן הגנציה. בין המם שיז מקיים דעה למינוגים, דעה להלוכס. אז דעה לוכת בטם צו מקיים זן. אז דעה מידק, המזוק תיק מחצויס מפנטוב. צו מרויס גיגם, שהיא נזח, תיק מחצויס לנה בין המצורים. זה גם אך תיק אורך תיק לי, יש לי תפורי הקודש, כחצי שור. זה הפרוס ריזון. אה? סידו למושל, לא סיד רבי צ'מאי, אמר כבר ציוני פון קי בדוד המלך. נדריזו מחט באיצטר, זה מחט. דו... דרי בוח מחט ומיץ מיתו, מחט בצורים. בצורים. יום, מדגים אחת, בצורים. סייד עתיק חצי סיועים, נימי בין המצורים. מה, השוד. בין המצורים, אמן שידוח במי לאוף, בדרך כלל. צוולף הזה יגר מיתוג. אין שזה יגר מיתוג. רוב אילו מזוף ש... אמן שאתה מול הטרץ. נפריז, נשבע, שכנוך. נפריז, או חצוי סיועים. חצוי סיועים, זה מולם, שאינתי לא עושה אין סזייגה. אינתי חצוי סיועים, אין סזייגה. אין סזייגה, ורי נשטוף אינתי אין סזייגה. כמעט רוב מן שזה אין לו. נם, נם, דם תיק חצוי, סיק נרוכל.
ואז רבוי לשלו אלה מחמחות שגדוס חוב בזין אתם ביס המקדש כנס שוב שתי נמית נחת ואי זה בדוס את השייך הסדם דוס את לוביצר בן נגזוק דר בסיגית אחתים עם די טק ובין המצורים צו מקיים זין דה להלוכס דה למינוגים גיטר עיני מנו אז הכויח אז הגן ציור בני התקום מצוים מיתנו ולירושלים מיוחו זה לא עמדת רשלים מיוחו בלי נדר מורגן את ממך נוח המול השיר סתיין נוח דר יורצת ובלביצרוקן ותרד נוח וגנם מדרן פון יונה פון בינה מסור חיסקו ביאמס לבאפכם כל המיח לבן השם אה? כן בעזר השם זים מזהיר אפרת לצזים אי מקדם מנך אפרת לצזים אי מי למה למיך אפרת לצזים שקויח